עכשיו תכוון אליי. רון שלב. בוא נראה את המטר. פה, חצי קילו, לא, 250 גרם, לא יראו את זה בחיים. כי זה זום אין, זום אאוט, קילו 25. יש לזה סיכוי 10 ומוט 20, צלם מפה. יש. צד שני, צלם שני, אותו דבר. צריך לפתוח אפילו. מאיפה אז אני מצלם אותך? משם. איפה מיינה? שלוש, שתיים, אחד. תגיד לי מתי ה... זה לא לוחץ לי. יש קאונטדאון? לא, זה לא לוחץ. הנה. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. אחת, שתיים, שלוש. תשע, עשר, עוד חמש. נגמר. 30 טוסט דובר. עשרים. עשרים ושתיים. עשרים ושש. שלושים. אין אותו סובה, נכון? אה? אין אותו סובה. לא, יש לך צ'סטובה. 15 טרסטרים. תשע.
שתי עוד 6 ואז 30 צ'סט עובר. אבל זה כמה נוחה, לא? 11 12 13 14 אחרון נגמר. לא לא, סיימת. טוב, אם בא לך לעשות יותר, תתפנק. לא לא, אני שמתי לב. 4.31 אם אתה רוצה להיות מדויק. ואל תשכח את הצ'ס טו בר ועוד 15 דרסטר, אל תשכח. רון, יש לך עוד 5 שניות. יאללה. חמש. חמש עשרה. יאללה. שבע. אתה אמנם המאמן, אבל לא מעגל לך פינות. שלוש עשרה. שבע עשרה. עשרים. עשרים ושתיים. רון, אתה רוצה לשתות?
24. 26. 9.5 15 תתעודד רון, אחרי זה יש לך מסל אפים ופרונט סקול. שבע, שמונה, אחת עשרה, אפס אפס. עוד שבע. אחרון. זהו. אתה רוצה? אתה יכול להיכנס לעוד. אני ספרתי 15. שתים עשרה, עשר. כן, 30. פרונט סקוד, נכון, אוי. מתי סיימתי? 11:57. יש לך עוד 10 שניות. די. אין מצב, רון, אתה לא פורש. אני גמור. לא נורא. שלוש עשרה עשר. יאללה סבאלה. די, אני גמור. יאללה, כנס כבר, חזרת כאן. הוא באמת נהיה זקן, מה זה? לא, חסק, לא. אל תהיה כושן, כנס לכמה שצפות לפחות, פיג'י. עוד לשבע דקות תיכנס. מה זה? ל-24, 21-4. מה הזמן? עוד שנייה 14. יש, 4, 3,
תשע, עשר, אחת עשרה, שתים עשרה, שלוש עשרה, ארבע עשרה, חמש עשרה. זמן! יש לך עוד 15 שניות. שתיים, שלוש, נכנס, ארבע, חמש עשרה, עשר. נכנס לי ארבע מסלב? כן, על השנייה. סליחה, 15:30. עוד שנייה, 17:20. אתה נכנס? שמונה עשרה. חשבתי על שש בערב. תשע עשרה, יש לך עוד 3 דקות. Thank you.
19:50. שתי דק. עשרים ארבעים. אחד עשרים. עשרים ואחד עשרים וחמש. עשרים ואחד שלושים וחמש. עשרים ואחד ארבעים. לעשות סטופ ריקורדינג, רון? סטופ ריקורדינג או לעשות את המשקלים? משקלים, איך נצלם שהיה 80 קילו? היה 80? 80 או 80? מה זה משנה? לא, היה 80. היה 80? כמה העלית עכשיו? אני לא שבתי לב. תודה רבה. היית יכול אני לא יודע אם 70 או 80 צריך לראות בסרטון. נכנסתי 92.5. אתה יודע לעשות סטופ? כן.